שלום לכם, ברוכים הבאים לטייק 2 של הגרלת הקיץ של סאמר ליג פנטזי 2016-2017. אני מאוד מקווה שהפעם לא יהיו תקלות, כי באמת שאין לי כוח, מעייף הסיפור הזה, כיף אבל מעייף. וזהו, כולי תקווה באמת שהגרלת תעבור לנו תקלות. כוס הארנב, מי שזוכר, קיץ שעבר, ומי שלא מכיר, כוס הארנב מפורסמת. פעם יש לה שני שחקני חיזוק, שתי כוסות הבקס, כוס הימנית, השמות שלכם, כוס השמאלית מספר הבחירה, כל פעם אנחנו נוציא שם ואז מספר בחירה, שככה ליצור מתח ככה עד הסוף, שגם הבחירות האחרונות בעצם יכולות להיות בסוף. וזהו, ובאמת ככה מקווה שגרלה תהיה סבבה. קטע אומנותי שהכנתי לכם, שגזל ממני זה שעה יקרה, זה שלכבוד סימונה השלישי של משחקי הכס, הכנתי לכל, בעצם כל שם שיצא, יסופח לו דמות, כתבתי איזה שני משפטים ככה בשביל לעשות קצת צחוקים וקצת פאן, להוסיף איזה פאן אחר קצת להגרלה. מי שלא ראה את הסדרה באסה לו, כדאי לכם ללכת לראות, ותשכחו מה שאמרתי כאן, כי יש פה ספוילרים, ומי שבאמצע אז באמת ככה לא כדאי לו לראות את ההגרלה. או שכדאי לו לאטום את האוזניים כל פעם שאני, לכבות את הסאונד כל פעם שאני קורא את שם הדמות או משהו כזה. טוב, יאללה, בואו נצא לדרך. יאללה, מקווה שהכל יעבור סבבה. סביר שנייה את המצלמה. אוקיי, רואים טוב. יאללה, בואו נצא לדרך. כאמור, קודם מבדקים עם השמות לתוך כוס הארנב. נערבב את כוס הארנב. ונעבור לשם הראשון. השם הראשון יהיה... בוא נראה. רותם הר לבן. זוכי הפנטזי שלנו. של העונה הראשונה. רותם הר לבן הוא סרסי לניסטר. הוא מחזיק בתואר אלוף ליגת קיץ אחרי העונה שבה סבל מעליות ומורדות. כשהיה נראה שהוא גמור כאשר סיים במקום השביעי, השתמש באש הפרא שלו בפלייאוף, הוא רצח את כל מי שעמד בדרכו לכס הברזל. אבל האם יוכל לעמוד מול כל רודפי הכס בעונה הקרובה? זאת שאלה טובה. ובשביל לגלות ככה, לקבל איזה אמת מידה ראשונה, בוא נראה מה רותי נגרים. בוא נראה איזה מספר בחירה. רותם, אתה אלוף, אתה תצטרך להסתדר עם בחירה מספר 18. וואו, זה אכזרי. אבל מאתגר, האלוף שלנו יאלץ להגן על תאורו מהבחירה האחרונה. אבל יש בזה יתרונות, שתי בחירות רצופות, זה גם טוב כתה דתי, ואז תוכל להרביץ 2 ביחד. אני כבר רואה את עומר ככה מתחיל לחשב את הדברים האלה. זהו, רותם, טוב, התחלה מאוד מוזרה. אהבת, בחירה 18. נראה לי שכולם טיפה מבסוטים עכשיו, חוץ מחובבי הבחירות הצמודות. ואנחנו נמשיך הלאה. יש לנו עוד בחירה צמודה אחת, שהיא הבחירה הראשונה כמובן, שאני בטוח שרובכם לא תתנגדו אליה. אנחנו נמשיך אל השם הבא. השם הבא יהיה אליקו בן לולו. שאנחנו קודם נפטרים מהשמות המשולשים. אליקו בן לולו שלנו, שכמעט איבדנו אותו, ברגע האחרון הוא הופיע, הפקס הגיע, ואליקו איתנו. אליקו הוא... אליקו אתה ג'קן הגהרה, כי הוא תמיד מגיח משום מקום עם הודעות מפתיעות, ואף אחד לא באמת מצליח להבין מי הוא, מה הוא רוצה, ומה המשמעות של המילים שלו. עם זאת, שלא תטעו, הוא מסוכן מאוד ולא כדאי להתעסק איתו. אז אליקו שלנו, רוצח השכיר, משרת האל בלי הפנים, או במקרה שלך משתמש בלי הפרופיל.
בואו נראה איזה בחירה אליקו יקבל. נכנס ברגע האחרון וגונב את הבחירה השנייה. אליקו. סחטן עליך אליקו, בחירה שנייה. נראה לי שאליקו יכול להיות מבסוט. נכנס ברגע האחרון וגנב לנו את הבחירה השנייה. וואו, איזה קוטביות. שנייה הבחירה ה-18 לבחירה השנייה. ואחרי שכולם היו מבסוטים, זה כשרותם נדפק. עכשיו הבחירה השנייה בחוץ, וזה קצת בסה. אבל יאללה, בואו נמשיך. נראה לי שעכשיו אנחנו בדרך לבחירת אמצע. אבל קודם כל נראה מי יעלה בגורלנו. ויעלה בגורלנו איתן הס. איתן הס, ששמו משום מה הפתק שלו נעלם. אתם רואים שגם הכתב שונה, כי השתמשתי בעת שונה. אז איתן, פעם אתה כאן, איתנו. וטוב שכך. ובוא נראה איזו בחירה אתה תזכה. אם תזכה בבחירה גבוהה, אז רגע, שנייה. איתן, סליחה. לא נשכח את איתן. איתן הוא סנדור קלגי, כלב הציד בהאנד. כזה הוא איתן, כלב ציד שטורף בדראפט את כל מי שהעז לעמוד בדרכו. אבל עמוק בתוך תוכו יש לו לב טוב. האם דרכו החדשה תסלול לדרכו לקאמבי קירוי? מיד נדע איזו בחירה תהיה לאיתן. וכמה הוא הולך לדרוס אותנו בדראפט הקרוב. איתן, אתה זוכה בבחירה צ'יט. כן, אמרנו 9 קו למעלה, קו למטה. טוב, בחירת אמצע בדיוק כפי שחזיתי, אז בינתיים יש לנו איזה סדר מסוים. איתן בבחירה צ'יט. נראה לי שגם שנה שעברה הייתה איזשהו באזור הזה, אם אני זוכר נכון. טוב, איתן, בחירת אמצע זה בחירה בהחלט נחמדה. בחירת צ'יט אתה יכול להוציא דברים טובים, אין ספק. ויאללה, נעבור לשם הבא. מעניין מה יהיה הפעם, בחירה גבוהה, אמצע, בחירה מאוחרת, יהיה מעניין לראות. השם הבא הוא דן כהן חמוד. הוא השם הבא. דן כהן חמוד. דן הוא מליסנדרה. אל תיתנו לחזות התמימה והכוסית שלו להטות אתכם. דן משחק בפנטזי כבר 1000 שנה. ואם הוא הצליח העונה להחזיר את רנדולף מהמתים, הוא יכול לעשות הכל. כרגע דרכו בפנטזי לא ברורה, אבל ברור שהוא רוכב דרומה. אולי בדרכו לכס הברזל? אוי, דן. בוא נראה אם יהיה לאור יעזור לך להוציא בחירה גבוהה. שאנחנו בדרך ככה עוד פעם להתחיל רצף של בחירה מאוחרת. פעם אני מוציא 2 פנקים. אוקיי, פתק אחד, ודן בבחירה ה-11. ויש לנו עוד בחירת אמצע. נצטרך להסתדר עם הבחירה ה-11. בסדר. אנחנו מבסוטים. כל עוד הבחירות הראשונות לא נלקחות. חבר'ה יכולים להיות מרוצים. אנחנו דרך השם החמישי. והשם החמישי יהיה עומר ורטי, איש האקסלים שלנו שהשנה עסוק במבחנים, לכן לא היה יכול להכין את האקסל, אנחנו נסלח לו.
עומר ורטהיימר הוא ג'יימי לניסטר. עומר עכשיו בתקופת מבחנים. זה כמו לשחק פנטזי עם יד אחת. אבל אל תדאגו לו. גם עם יד אחת עומר יכול להפציץ בדראפט. עם קצת עזרה מהפול, ללכת עד הסוף. יש לו צבא של אקסלים יחד איתו. בכוחות תמיד איתן. אבל אחי, אתה חייב להוריד את העיניים מאחותך. זה סוטה. אז עומר ורטי. בוא נראה. מה תצליח להשיג ביד אחת? עומר שלנו יסתדר עם הבחירה השלישית. סחטיין עליך ורטי, בחירה שלישית. איזה כיף לך. בחירה שלישית, יש לך דברים נהדרים. אולי דריימונד גרין, אולי הרדן. אולי תעשה לנו על לברון. מה שבטוח. אולי דורנט. יש לך שם אחלה שחקנים, אתה יכול להיות מצות. ובואו נמשיך. הבחירה הבאה תהיה של עומר לוין. יש לנו עומר back to back, והפעם זה מר לוין. עומר לוין הוא ג'ורה מורמונט. אולי נראה זקן, אבל חזק כמו פר צעיר. אל תנסו אותו באחד על אחד. עם זאת, יש לו בעיה. מאז שנגע בווייטסייד התפשטה אצלו מחלה. הוא מאוהב בנגרים. אולי העונה ימצא תרופה לכך. טוב, אז עומר שלנו הלך למצוא מרפא. בוא נראה. נמצא גם איזה בחירת דראפט עסיסית. השנייה והשלישית כבר בחוץ, אבל נראה לי שעומר לא יתנגד למשהו בטופ 6. בדרך כלל עומר אצלי מוגרל באזור ה-6 עד 9, אם אני זוכר נכון. הפעם יש לו את הבחירה 13. צר לי עומר, צר לי, 13 זה מספר רע, 13 זה מספר נחס, גם בפנטזי. תצליח לסדר בחירת סוף סיבוב חביבי. אבל שואל כמוך, בטוח שלא ירתה מכך. תצליח לסדר משהו טוב גם עם הבחירה הזאת. יחסית צמודה לבחירה הבאה, ואני יודע שאתה אוהב בחירות צמודות, זה יותר עוזר לך לתכנן יותר טוב. ויאללה, אני אמשיך למשתמש הבא, השחקן הבא, והוא יהיה טי קליימן. אוקיי. שני עוזרי קומישיונר back to back, עומר ואיתי. טי קליימן. איתי, אתה ג'ון סנואו. הוא נחמד ויפה תואר כמוהו. גם כשאתה בטוח שהוא כבר גמור, הוא ימצא דרך לחזור למשחק. אז איתי שלנו, ג'ון סנואו. כבש בגאון את ווינטרפלד. בואו נראה, אני צריך לכבוש בחירת פנטזי טובה. בדרך כלל יש לו מזל. בדרך כלל איתי בטופ 3, עכשיו זה יהיה קשה. איתי 5, איתי ממשיך להסתדר. זאת אחלה בחירה, מחכה לך פרנצ'ייז פלייר בשורה הראשונה. איתי יכול להיות מבסוט, איתי כרגיל. צריך ללחוץ בשני רגליים על הקרקע, לזכות בבחירה איכותית. אנחנו ממשיכים. 3 מתוך 5 הבחירות הראשונות כבר בחוץ. אבל הבחירה הראשונה עדיין כאן. ואני בטוח שאתם חושקים בה. השם הבא הוא שירן קליידרמן. שחקננו החדש. שירן, ברוכים הבאים לליגה. ושיהיה לך כיף איתנו. שירן קליידרמן הוא דריון האריס. דמות חדשה ומרתקת, בעלת יכולות מרשימות בעיקר בחדר המיטות.
האם שירן ידהים את כולנו ובסוף יזכה במה שליבו חפץ באמת? זאת שאלה טובה. אני מניח שכרגע ליבך חפץ בבחירה הראשונה. סיכויים לא לטובתך, אבל אתה יודע, שהוא צריך לקחת את זה בסוף. אולי זה יהיה אתה? בוא נראה, האם לשירן יש מזל של מתחיל? שירן מוציא את הבחירה השישית. שישית, זה סבבה, יש לך פרנצ'ייז פלייר, יש לך שחקן מעולה בדרך, בחירה שישית זה על הכיפק. כל הכבוד שירן, בהחלט מזל של מתחילים. בחירות 2 עד 6 בחוץ. וכרגע או הבחירה הראשונה או קצת באסה, למרות שגם הבחירה השביעית והשמינית הן בחירות טובות, אבל קצת פחות, אין ספק. בוא נראה מי הבא בתור. הופה, השם הבא שמוגרל הוא אני אילן. אוקיי, טוב, יהיה לי מאוד מאוד קשה להוסיף פה בחירה טובה. סליחה, בלבלות, כל זה חוזר לפה. ורן אילן, דינאריס טרגריאן, רן פריסר, הראשון לשמו, אב הספלש פראברס, הבלתי נפצע, מנתץ האחוזים ומשחרר השחקנים לפול. אל תיתנו לחזות המתוקה שלי להטעות אתכם. אני אמנם קצת נעלמתי מהממלכה, אבל אני חוזר חזק יותר, עם רוסטר מרשים, לכבוש את כס הברזל ולנצח את המשחק. מי יכול עליי? קצת מגולומני מצידי, אבל קצת רשטוק אף פעם לא הזיק. למרות שכנראה השחצנות הזאת תעלה לי בבחירה מאוחרת. אני לא מאמין שאני אצליח להוציא את הבחירה הראשונה, זה גם יהיה קיצ'י מדי, דינארי, זו בחירה ראשונה. בוא נודה באמת. טוב, בוא נראה. 8 זה מספר המזל שלי, אני אחיה בטוב עם הבחירה השמינית. אוקיי, הבחירה ה-17. נפלתי חזק. בחירה 17 לי. בסה לי, אבל זה המשחק. לפחות אתם לא יכולים לחשוד שהיה פה איזה משהו קשר. בחירה 17, טוב, לפחות זה יחסית צמוד, שזה אני אראה. אני יכול לשכוח מפרנצ'ייז בליגה הזאת, אבל יאללה, בחירה 17, שיהיה. ממשיכים הלאה. יש לנו עדיין את הבחירה הראשונה, חבר'ה. בוא נראה. אור עמית ותומר סיבייר, צמד חמד שלנו ממשיך לעוד עונה. אור עמית ותומר סיבייר. אור עמית ותומר, וריס וטיריון, חיבור מוזר ולא ברור של חוכמה וערמומיות. בוודאי יוביל אותם לדרך המלך ולדראפט חזק. אבל האם זה יעזור להם לשמר את מעמדם הטוב? אוקיי, וריס וטיריון. בואו נראה עם החוכמה והערמומיות שלכם שהובילו אתכם לדינאריז, יובילו אתכם גם לבחירה הראשונה. בואו נראה. אוקיי, אנחנו בבחירה השביעית, סבבה לכם. נראה לי שתוכלו להוציא פה שחקן על הכיפק, בחירה השביעית זה סבבה. אור עמית ותומר עם הבחירה השביעית. ואנחנו נמשיך. נראה לי שאנחנו קצת יותר מחצי הדרך. אני חושב שחוץ מהבחירה הראשונה והשמינית, והעשירית, כל הטופ 10 כבר יצא. זאת אומרת שנשארה בחירת אמצע אחת, שתי בחירות אמצע ועוד בחירה ראשונה. נראה לי שרוב מי נשאר הבין שהוא כבר נדפק. אבל עדיין, הבחירה הראשונה היא תקווה של כולכם. קובי שוורץ יוגרל לבחירה הבאה.
קובי שוורץ הוא וולדר פריי. חזות קשוחה ודורסנית. הוא לא יהסס לבגוד בך. עד שסוף סוף כבש את נהרן בחצי הגמר, הוא הפסיד לילדה קטנה. אוי קובי, גורלך. אני מקווה שלא יהיה כגורל וולדר פריי. תמות לנו עם איזו בחירה 14-15. אולי תזכה בשלל. בדרך כלל הנבלים לא מקבלים את השלל בסדרה הזאת, אבל אתה יודע, זה משחקי הכס. אף פעם אין לדעת. קובי, הופ. טוב, יצא לי פתק אחד בטעות, אז נחזיר אותו. ונגיד שוב. סליחה קובי. צריך להתעזר פה קצת בסבלנות. יצאו שני פתקים, אז החזרתי אותם. ועכשיו פתק אחד, ואתה תהיה עם הבחירה ה-14. טוב, כפי שחשבתי, וולדר פריי לא מגיע לו יותר מזה. נבל. קובי, אתה צריך לחיות עם הבחירה ה-14. לא עשה, אבל אני נדפקתי יותר. אוקיי, חבר'ה. לא נשארו עוד הרבה בחירות. הבחירה הראשונה עדיין כאן. מחכה לבחיר ליבה. בואו נראה אם זה יצא עכשיו. ואנחנו מגרילים את עידן זק מלכיאור. אוי, עידן זק מלכיאור הוא גרגור קלגיין. ההר, המאונטן. גדול ומפחיד. לא כל כך הלך לו בעונה שעברה, אבל עכשיו הוא חוזר חזק יותר, מפחיד יותר, קטלני יותר. ואנחנו צריכים לתפוס מחסה. אוקיי. עידן זק מלכיאור. בוא נראה. מה יראה בגורלך? יש פה כמה בחירות בהחלט לא נחמדות. אבל בחירה אחת שיכולה לעשות אותך מאוד מאושר. עידן, מה יעלה בגורלך? בחירה מספר 15. אוי, 14 ועכשיו 15. צר לי עידן, זה מה יש. אמרתי לך, נבלים בדרך כלל לא מתפנקים פה, ואתה חתיכת נבל. למרות שאני שמח שאתה הולך לענות את הנזירה המעצבנת הזאת. ואנחנו ממשיכים. חבר'ה, אנחנו לקראת הסוף. השעה הראשונה עדיין כאן. יש כמה חבר'ה שמפנטזים עליה. והאם יזכה בה דרור האס הוא ברן סטארק. אל תיתנו לכלב החמוד בתמונת הפרופיל שלו להטות אתכם. זה לא כלב, זה זאב בלהות. ודרור אולי נראה תמים, אבל ברגע שהוא עוצם את העיניים הוא נזכר בכל הדרפטים שביצע אי פעם בפנטזי. ובעזרת הכוחות המיוחדים שלו ידע בדיוק את מי לקחת בדרפט הקרוב. תיזהרו מהעורב בעל שלושת העיניים. שעין אחת שלו על הקבוצה שלו, השנייה בפול והשלישית על הקבוצה שלכם חומדת לטרייד. אז דרור שלנו הסטארק היחיד בהגרלה, אם לא סופרים את הממזר ג'ון סנו. אולי הזכיר הבחירה הראשונה. דרור, לאן מועדות פניך? דרור יהיה עם הבחירה הראשונה. אוי, מזל טוב דרור, מזל טוב. ברן סטארק בהחלט ידע לזמן לעצמו אחלה בחירה, בחירה מספר 1. סטף קרי כנראה, בעצם לא יודע, לא רוצה להתערב. אבל בחירה מספר 1, דרור, סחטן עליך, תשתמש בה בתבונה. צר לי חברים, כל מי שפה, אותו נדפק. אני חושב שכרגע הבחירה הכי אטרקטיבית היא הבחירה השמינית. אם זיכרוני לא מטעה אותי. אבל טוב, חשבתי לחמו על הפירורים. יש בחירות יותר גרועות, זה בטוח.
והבא יהיה גיל אוחיון. גיל אוחיון. בחירה הבאה, גיל אוחיון. גיל אוחיון הוא טיון גרייג'וי. כי בהתחלה גיל אוחיון היה נראה כמו שחקן מצוין ואכזרי שיעשה הרבה רעש. אבל עם הזמן הוא הפך לשחקן פנטזי חיוור וחסר מזל שסבל מתעללות של אנדרו בוגוט הפציע. כרגע גיל נראה כמו שחקן שאין לו זין לשחק ואין לו ביצים ללכת עד הסוף. האם נמצא את האומץ העונה? טוב גיל, צריך לעשות את זה בדרך הקשה. עם בחירה לא אטרקטיבית. אבל זה האתגר, זה האתגר. להצליח מהבחירות המאוחרות. אבל יש פה עוד בחירת אמצע אחת טובה, בחירה שמינית. לדעתי אתה תהיה מאוד מאושר ותיקח אותה. נוציא שתי פתקים, מערבב. וגיל עם הבחירה ה-16. אוי, צר לי גיל, צר לי, 16 זה לא משהו, 16 מלאו לנער, וגם לך. צר לי גיל, בחירה 16. זה מה יש. ואף תחזרי. העתיד של טיון לא נראה מבטיח. אין מה לעשות. צריך למצוא את האומץ ולהצליח את הבחירה הזאת. אוקיי, אנחנו ממשיכים עם גיל וייס. אחרי עומר back to back יש לנו גיל back to back. עכשיו גיל וייס, שאם לא טועה, שעברה שעונתה הראשונה בפנטזי, זכר בבחירה הראשונה. גיל וייס, גיל וייס, גיל וייס, הוא סם טרלי. הוא אולי נראה קצת מגושם וחסר ניסיון, אבל הבחור יודע להילחם. הוא בעונתה הראשונה כמעט והגיע לפלייאוף. וכל זה בזמן שהתחתן עם בחורה פראית. האם הבחורה שלצידו והתינוק הקטן יפריעו לגיל לאסוף שחקנים מהפול ולהפוך להיות שחקן פנטזי מלומד? נחכה ונראה. טוב גיל, אין לי חדשות טובות בשבילך. בחירה ראשונה לא תהיה. גם לא הבאות אחריה. אבל אולי תוציא את הבחירה השמינית, שזה נחמד. אכן, בחירה שמינית, גיל וייס. בסדר, סבבה. נראה לי שאתה יכול לצאת שחקן טוב מפה. זהו, נשארנו עם 3 בחירות. אני חושב שהטובה ביותר מהן היא הבחירה העשירית. מה שנקרא מן הפח אל הפחת. ומה יש חברים? מה לעשות? הבא בתור הוא רפאל שערבני. רפאל שערבני חצי חדש, החליף את גיל בנדט למי שזוכר. רפאל שערבני הוא תולע אפור, לא רק בגלל ששניהם תימנים, אלא בגלל שהוא חדש ועדיין קשה לטעות על קנקנו. אבל אם הרזומה שלו ידבר, כנראה שמדובר בלוחם פנטזי מעולל, אין לזלזל בו. אוקיי, אז רפאל, אין לי בחירה אטרקטיבית להעניק לך. בואו נראה מה יצא. אני חושב שיש לנו 10, 11, 12, אם אני טועה. אין ממש הבדלים ביניהם. בחירה עשירית, טוב ביותר שיכולת להוציא כרגע, אבל זה לא משהו, אבל זה עדיין טופ 10, אם אתה רוצה להתאחם בזה. בחירה עשירית, רפאל שערבני. 2 אחרונים, מי נשאר לנו? ארתור ונימבוס, אני חושב. בוא נקווה שנימבוס פה. לא בא לי לעשות עוד אחד כזה, תאמינו לי. עוד תפסתי מישהו. כן, נימבוס. אתה פה. קטן, נדחק לסוף. אין מה לעשות. נימבוס. לפחות אתה פה, ולא נעלמת לנו. נימבוס. טל, שליח האל, כמה שמות.
נימבוס, אתה פיטר בייליש, האצבעון. התמונת פרופיל שלו לא מטעה, הבן אדם נחש. הוא יסחוט ממך בעזרת מילים חלקלקות את הטרייד הכי טוב עבורו, ועוד ישכנע את כולם שהוא מפסיד מכך. שאלה אם הצליח להגיע לכס הברזל בעזרת הכוח שיצבור, או שישאר עם המחמאות בלבד. אוי, נימבוס, צר לי. אני חושב שאף פעם לא ראיתי אותך מקבל בחירה גבוהה. אולי בעידן הקומונות בתפוז, לא יודע. אבל אותנו אני לא חושב שאף פעם... אי פעם ראיתי אותך מקבל בחירה גבוהה. וגם הפעם... מה? בחירה רביעית? איך פספסתי את זה? וואו, טוב, תודה. הפתעתי. משום מה חשבתי שהבחירה הרביעית כבר יצאה. אז נימבוס, מזל טוב, יש לך בחירה רביעית. זה הפתעה. אז הנה, זכית בבחירה גבוהה, אחלה בחירה. פרנצ'ייז פלייר בדרך אליך. טוב, הייתי בזה מין דאון כזה שלא נשארו בחירות אטרקטיביות, והנה, הבחירה הרביעית התלה בי ונימבוס זכה בה. עכשיו הוא בטוח לא יכול להתלונן על זה שעשינו דראפט חוזר. אז יאללה, נימבוס, אכתר עליך. ארתור! חברי הטוב, נדחק לסוף. כן, ארתור גורליק. חברי הטוב. אתה האחרון. ארתור הוא רמזי בולטון, סדיסט ממדרגה ראשונה, שאוהב בעיקר כאלה עונשים מחרידים כמו מהימי. היה נראה שהוא הולך להפתיע את כולם ולזכות באליפות, אבל בסוף נזרק לכלבים. צר לי ארתור, נזרקת לכלבים בעונה שעברה, ונזרקת לכלבים עכשיו, אחרון, עם הבחירה כנראה 12, סליחה. ארתור מהבחירה ה-12, צר לי ארתור. אתה תמיד איפשהו משחק בין ה-7 ל-12, אתה לא בהתחלה, לא בסוף. אבל אתה יודע לעשות פלאים גם עם הבחירות האלה, אז אני סומך עליך. זהו חברים, תם ונשלם, הדראפטס, בלי תקלות. חוץ מזה שפספסתי את הבחירה הרביעית, אבל זו תקלה שלי, לא תקלה טכנית בדראפט עצמו. וזהו חברים, אני מאחל לכולם בהצלחה, מקווה שתהיה לנו אחלה עונה. ארנב שמח וגם אני שסוף סוף סיימנו. וזהו חברים, יהיו עוד הגרלות, יהיו עוד ליגות, מי שלא מרוצה עכשיו אני מניח שישמח בהמשך. וזהו, אני נהניתי להעביר את הגרלה הזאת, ואני באמת מאחל לכולם בהצלחה, ויאללה, תסכלו אותי, ביי.